האורחת הראשונה שלנו היא המדענית ויזמית ההייטק שהתפרסמה כמי שפיתחה יכולות לניבוי העתיד. דוקטור קירה רדינסקי, יושבת הראש וה-CTO של חברת דיאגנוסטיק רובוטיקס. שלום קירה, שמחים לארח אותך איתנו באולפן. שלום. קירה, ספרי לנו קצת מתוך הניסיון שלך ומעבודה עם גופי בריאות בארץ ובעולם, מהן הפעולות שארגוני הבריאות מעבירים לכלים טכנולוגיים דיגיטליים, בטח בתקופה הנוכחית, לצורך סיוע בקבלת החלטות קליניות ואפילו אופרטיביות. הרבה מהעבודה שלנו היום סביב העולם של טריאז' קליני. גדלנו בתוך חדר המיון, גם פה בארץ, בארצות הברית, יחד עם האימונדיס ומאיו קליניק, ולמדנו מ-76 מיליון ביקורים היסטוריים בתוך אותם חדרי מיון והקהילה הרפואית בכלל. ומנינו אלגוריתמים של בינה מלאכותית שיודעים לקרוא את זה, ממש לחכות את התהליך של הטריאז' הקליני של הרופא. כלומר, היכולת לתשאל את הפציינט ולצפות מה הדחיפות שלו, לאיזה בדיקה צריך לשלוח אותו, ואפילו להגיע לרמה של לסכם את הפגישה. לאחר שעבדנו כמה שנים בחדרי המיון והגענו לרמה קלינית טובה, לאט לאט בתי חולים התחילו לבנות workflow מעל ההסתברויות שהמערכת מייצרת. אבל אז הבנו משהו מאוד מעניין. 30-70% מהביקורים במיון אפשר היה לעשות בקהילה. והרבה מהבעיות של העומסים נוצרים גם בגלל זה. ולכן החלטנו לקחת את הטריאז' הקליני הזה וגם לאפשר אותו מהבית כדי לדעת לנתב את הפציינטים למקום הכי נכון ולהכין אותם לקראת הקבלה לרופא. מדהים. אז איך בעצם כל מה שתיארת לנו ישפיע על עתיד הרפואה? ייעל נגיד תהליכים רפואיים, לדוגמה, האם זה יכול לייתר תורים ראשוניים, לקצר את זמני הטיפול, אפילו בהיבט של רפואה פרואקטיבית גם למנוע מחלות? אז תארי לך שאני פציינט, כואבת לי הבטן התחתונה. אני מנסה עכשיו לזמן תור לרופא. ופה נכנסת מערכת אוטומטית במערכת בינה מלאכותית, ואומרת, שנייה, שתי שאלות. יש לה חום, כואב לה במתן שתן. מאחורי הקלעים מגיעה להסתברות של 60% שזה דלקת בדרכי השתן. כמובן לא צריך להגיד לי שום דבר, אבל הקופה עשתה אוטומציה, ואמרה שכל מה שמעל 30% צריך לעשות בדיקת שתן לפני. והנה, במקום ללכת לרופא, ואז לקבל את ההפניה, אוטומטית הלכת לעשות את ההפניה. ועכשיו, במקום שאנחנו רואים גם בעולם הסנסורים, אנחנו רואים הרבה גם עם Healthy IO, אפשר לעשות את הבדיקה מהבית, לקחת תמונה, המערכת שאתה יודע לקרוא את התוצאה, לשנות את ההסתברות ל-90%, לשלוח דגל אדום לרופא, שיכול תחת ה-SLA שתקבע הקופה, ממש לטפל ולשלוח אנטיביוטיקה מרחוק. בעצם אנחנו רואים פה טרנספורמציה לרפואה מונחת בינה מלאכותית, שמנחה את הדיגיטל מאחורי הקלעים. אבל בואו נדבר על הרפואה פרואקטיבית. למה לחכות שהפציינט עכשיו כואב לו? בארצות הברית זה מאוד פופולרי. היה לנו גישה ליותר מ-60 מיליארד claim data, היסטוריים. התחלנו לבנות מודלים מבוססי למידה עמוקה, שמנסים לצפות חצי שנה מראש איזה פציינטים יידרדרו וילכו למיון, כדי שאפשר כבר עכשיו, חצי שנה מראש, להתחיל care management עליהם כבר עכשיו. בארץ אפשר גם להשמיש את זה על דברים שהם לא רק הליכה למיון. לדוגמה, לצפות הידרדרות ל-ESRD, שאפשר למנוע אותה בתהליכים שונים. לצפות אפילו אנדומטריוסיס ברמה מאוד גבוהה. מחלה שלוקח בממוצע 8 שנים לרופאים בקהילה לאבחן. היום זה כבר ירד לכיוון 5, בגלל המודעות היותר גבוהה בקהילה, אבל עדיין, הנשים הללו הולכות מפה לשם בכל הקהילה, עד אשר מקבלות אבחנה, גם צורכות הרבה ממערכת הבריאות, אבל גם סובלות. כשפרץ גל הקורונה הראשון בארץ, בעצם מצאנו את הדרך לשתף פעולה על מנת לתת מענה רוחבי לניהול המשבר עבור מערכת הבריאות. בעצם שילבנו את פלטפורמת הבריאות של Salesforce והטריאז' החכם בטכנולוגיית ה-AI של דיאגנוסטיק רובוטיקס, הרמנו פתרון בתוך פרק זמן של ימים. שתפי אותנו קצת על איך את רואה את החיבור עם Salesforce תורם להרחבת הערך לגופי הבריאות. זה אחד הדברים שאנחנו ראינו בעיקר בגל הראשון, זה הצורך במפות אפידמיולוגית ולצפות איך המגפה מתפשטת. ולפעמים זה מאוחר מדי אחרי שהבדיקה חזרה. ולכן התחיל מסע שלם של טריאז' קליני שמתשאל את האוכלוסייה. מאחורי הקלעים יש אלגוריתם של Machine Learning שצופה ברמת הפרט מה ההסתברות שלו לקורונה. ובעזרת זה אנחנו מייצרים מפות אפידמיולוגיות וצופים איך המחלה תתפשט. היום לקראת הגל השני אנחנו רוצים גם לעשות אוטומציה ממש ל-care management. מה קורה אם הבן אדם יש לו הסתברות גבוהה לקורונה? מה אתם רוצים לעשות? ופה באמת נכנס השילוב יחד עם Salesforce. מזיזים ממש ל-care manager, זה יכול להיות אחות, יכול להיות רופא, שמקבלים התראה לפציינט עם הסתברות גבוהה לקורונה, ופה אתם יכולים לבנות אפילו אוטומציה מלאה מההתחלה עד הסוף. נסתכל על משהו יותר מעניין אפילו. מה ההסתברות שאם הוא יחלה בקורונה, שהוא יידרדר? האם צריך לשלוח אותו עכשיו למיון, למלונות הקורונה, או אפילו שישאר בבידוד בבית? המערכות הללו שמאפשרות את הטריאז', בין אם הוא פרואקטיבי, בין אם הוא ריאקטיבי, חייבים בסוף להתאפר לתוך משהו שעושה פעולה,
עושה איזשהו אינטרוונצ'ן. פה צריך מערכות וורקפלו הרבה יותר מתוחכמות שמאפשרות. מצוין. דוקטור קירה רדינסקי, תודה רבה שהתארחת אצלנו באולפן. שמחנו מאוד. תודה רבה לכם.